הישר מבתי הכנסת אל ליבם של החילוניים, הנה להקת שחרית, המחדשת פיוטים מבית אבא ומצילה אוצר בלום של נעימות ואת שירת הבקשות, רגע לפני שיהיה מאוחר מדי. חזי מחלב. למוסיקה הזאת יש בשנים האחרונות עדנה. החברה הישראלית הפכה בעשור האחרון לפלורליסטית יותר, רב תרבותית, ומכאן גם פתוחה יותר לסוגי מוזיקה שונים. חברי אנסמבל שחרית יוצרים מוזיקה במסורת הפיוט ושירת הבקשות, ולשירת הבקשות שלהם יש ביקוש ועודך. זו המוזיקה שליוותה את היהודים בארצות המזרח לאורך 2000 שנה, וזה דבר שכמעט נשכח ונכחד עם העלייה ארצה. הוא נשאר רק בבתי הכנסת, וגם שם לא מי יודע מה ברמת פופולריות שהייתה בעבר. אז אני חושב שמאוד חשוב לחדש בתחום הזה, להביא את הצליל הזה שליווה את ההורים של כולנו, של חצי מהעם הזה לאורך שנים, להביא אותו לתרבות הישראלית. ההרכב המוזיקלי הירושלמי של שחרית מבקש ליצור ולהחיות את מסורת הפיוט של יהודי עיראק, סוריה וטורקיה. להחיות במשמעות של להפוך את הפיוטים והלחנים העדינים האלה להיות נוכחים יותר במרחב התרבותי בישראל. ליוזמה הזאת עוזרת חנה פתאיה, בת למשפחה שעלתה מעיראק לפני כ-80 שנה, ורואה בכך עבודת קודש של ממש. מאז העלייה לארץ הדברים האלה הלכו ונשכחו, הלכו ונעלמו. ואנחנו רואים חשיבות גדולה בכך שהדברים האלה ישובו ויחזרו להיות חלק מהחיים של חיי התרבות וחיי הרוח של עם ישראל. למופע בירושלים הגיע קהל מגוון. להקת שחרית שמעוניינת להיות במיינסטרים של המוזיקה תופיע השבוע בצוותא בתל אביב. הנה לכם עוד היבט של הפתיחות והרב גוניות הישראלית החדשה.